היי חבר'ה, שוב ירון מאתר גאדג'ט גורו, והיום יש לנו סקירה של שירות השכרת משחקים לפלייסטיישן 3. האתר נקרא Game to Rent, והוא מציג מגוון גדול של משחקים להשכרה לפלייסטיישן 3. הרשמה לשירות קלה ופשוטה, כל מה שצריך ללחוץ על להירשם לאתר, ולבחור את אחד מהמנויים שמתאימים לכם. המנויים מתחלקים לפי מספר המשחקים שתרצו להשאיר כל פעם בביתכם ותקופת הזמן. בקצרה מכניסים את הפרטים האישיים, פרטי המשלוח, ומסכימים להסכם השירות, פרטי כרטיס האשראי. אתם מוכנים לצאת לדרך? אחרי ההרשמה, כל מה שצריך, להתחיל להוסיף משחקים לרשימה. הוספת משחקים לרשימה מתבצעת בקלות על ידי לחיצה אוסף לרשימה. לחיצה בראש העמוד הרשימה שלי תכניס אתכם לרשימה שיצרתם. משחקים שתוסיפו יתווספו לסוף הרשימה, כאשר המשחק הראשון שמופיע בראש הרשימה זה המשחק הבא שישלח אל ביתכם. הרשימה מאוד קלה ונוחה לסידור, כל מה שצריך זה לגרור את אחד מהמשחקים למיקום הרצוי. במידה ותרצו את המשחק הבא שיהיה המשחק איירון למן לדוגמה, פשוט גוררים אותו לראש הרשימה. במידה והמשחק יהיה זמין, תקבלו אותו מיד ברגע שתחזירו את המשחק שאצלכם. אם החלטתם שאתם לא רוצים משחק כלשהו, לחיצה על כפתור הסר תסיר את המשחק מהרשימה. לא עובר הרבה זמן, בין 24 ל-48 שעות, המשחק מגיע במעטפה על ידי דואר 24. כמו שאתם רואים, המשחקים מגיעים באריזת פלסטיק קשיח ולא באריזתם המקורית. והכי חשוב, המעטפות מגיעות מבוילות וכבר עם כתובת למשלוח. כך שכשרוצים להחזיר את המשחק, כל מה שצריך זה להחזיר את המשחק למעטפה ולהדביק. סיימתם עם המשחקים? אורזים במעטפה, מדביקים טוב שלא יברח המשחק. תשתדלו להשאיר על הקופסאות המקוריות, זה עוזר לשירות. וקדימה לדרך. זורקים לכל תיבת דואר,
וכעבור יום תוכלו לראות את המשחק מופיע בהיסטוריית המשחקים שלכם. את המשחק הבא מהרשימה נשלח לביתכם. מאוד חשוב תמיד לשמור על רשימה מסודרת, וכך תוכלו לקבל את המשחקים שתמיד רציתם. ניתן לסדר את הרשימה, אם זה באמצעות גרירה או באמצעות הלחצנים. סידור הרשימה קל ופשוט, מאפשר לשלוט על הרשימה שלכם כמו שצריך. דבר אחרון, חיפוש באתר מתבצע או בעמוד הראשי או באמצעות חלוקה בסרגל הצדדי של העמוד לפי קטגוריות ומגוון חיתוכים שונים. צוות האתר תמיד דואג למבצעים מעניינים וחידושים מתחום המשחקים. תנסו, אנחנו ממליצים.